רבותי היקרים, ציירתא תשמע, אנחנו ממשיכים בהלכות הנהגת הבוקר. אנחנו בעניין של איסור השעיית הצרכים. נאמר בתורה, וביקרא יא מ"ג, אל תשקצו את נפשותיכם. מכאן למדו חכמים, רבותיי, שאסור לאדם להשעות את צרכיו, בין גדולים ובין קטנים. ואדם שמשעה את צרכיו בקטנים, מכניס את עצמו לחשש עקרות, חס ושלום. ואם חכמים אמרו, הם יודעים מה הם אומרים יותר מכל הרופאים, שיהיו ויקומו גם לעתיד לבוא. כותב הרמב״ם בהלכות מהלכלות אסורות, פרק י"ז, הלכה ל"א, למד בית. המשעה צרכיו ולא הולך לבית הכיסא, הרי זה משקץ את נפשו. לבד מחולאים רעים שאביא על עצמו והתחייב בנפשו, כן? זאת אומרת, הוא רג את עצמו, הוא מביא על עצמו מחלות. וכותב משה לכתוב, וכל הנזהר בזה מביא קדושה וטהרה יתרה לנפשו, הוא ממרק את נפשו לקדוש ברוך הוא, שנאמר, והתקדישתם בית והיתם קדושים, כי קדוש אני. כותב רבנו יונה בספר העירה, אדם צריך לבדוק את עצמו יפה יפה. למה? כי אחרי... כך כותב, כי אחרי אשר קרביו ובני מאיו צריכים לברך את הבורא תמיד, שנאמר ברכי נפשי את השם וכל קרביי את שם קודשו, ואין נאה להביא בטן מלאה, צועה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ולברכו. אוכל <חיל> אדם צריך להיות נקי לפני שהוא מברך את הקדוש ברוך הוא, גם הקרביים שלו, הכל, צריך להיות הכל נקי. ודאי שאין היקיות, אבל להשתדל שהוא לא יצטרך לשירותים, לא שום דבר, ואז הוא הולך להתפלט. מי שכתב את הטעם על פי הסוד, כותב ישראל, פרשת ויצא, הבן ישראל בפרשת ויצא, להלכות בית הכיסא. הרבינו יוסף חיים, צדיק יסוד עולם, היה איש בעל סוד נורא ואדיר. כאן הוא כותב פרשת ויצא, כן? בשנה ראשונה, דברים חמורים מאוד. הוא כותב שעניין האכילה זה לברר את האוכל מתוך הפסולת. והאוכל שהוא, כן, שהוא המזון נבלע באיברים. כן? האוכל שהוא הפסולת, שהוא המזון, סליחה, נבלע באיברים. והפסולת נעשה מותר ונדחה למטה. ומזה ניזונים ומושפעים הקליפות, הכוונה הטומאה והסיטראכה, הצד האחר. ולכן, האדם שמשעה את נקביו כן? שמשעה את המותר והקליפה, כן? ולא דוחה אותה, בסדר? אחרי שנגמר הבירור שלה מהמאכלים, כותב רבנו אבי ישראל, הוא משקץ את נפשו ממש. יותר, כן? יותר ממה שמשקץ את גופו. שם הוא כותב, בזה יובן הטעם ששורה על האדם, כן? רוח רע בכניסתו לבית הכיסא, מפני ששם נאחזים כוחות הסיטרא, אשר הזוהמה היא מזונם. שמעתם רבות היקרים? ולכן צריך האדם להיות נזהר מאוד. שלא ישעה נקביו, וישקט עצמו, וישקץ עצמו. תחילה. וכל עת, כך כותב הבן איש חייל, כל עת אשר ירגיש, כן? שהוא רק מרגיש. כן. זה על פי הסוד, כן? זה על פי הסוד, כך כותב. כל עת אשר ירגיש שהגיע זמן הפסולת לצאת, יוציאה תכף ומיד, בלי איחור. בלי איחור ושום עיכוב כלל. והעזהרה זו צריכה יותר על פי הסוד. כך כותב, בפרט קודם התפילה, קודם ברכה. למה? כותב, כל כך... העניין שהסטרה חמושכת, חוטפת את הברכות. לכן צריך להיזהר מזה מאוד מאוד. ולכן, אדם שישן בלילה ומרגיש צורך להתפנות לצרכיו, לא יתעצל לקום ממיתתו. כשהוא מסיים שירותים, ישטוף את הידיים, לא חייב עם כלי. כותב מרן, עומד יוסיף לא צריך עם כלי. כן, לא חייב. מי שעושה עם כלי, תבוא עליו ברכה הוא לא חייב. ויברך אשר יצר, ולא יברך על נטילת ידיים, שהרי דעתו לחזור ולהמשיך לישון. ואם קשה לו לשטוף ידיו מחמת הקור, ישפשף ידיו בבגדים, כן? ויברך אשר יצא. אנחנו מקפידים מבית אבא לנטול ידיים בכל מצב, אם נתעורר או לא נתעורר, גם לסירוגים, אבל לא חובה. אפשר לרחוץ את הידיים, או כמו שאמרנו, לנגב את ידיו בבגד, ועל זה הדרך. אדם שמשאה את נקביו מחמת, שמחפש מקום, צנוע להתפנות בו, אין בזה איסור בל תשקצו. למה? כי גדול כבוד הבריות, רבותיי, ואפילו לצרכיו הקטנים, רשאי, לה, לה, כן, להשעות את עצמו עד שימצא מקום צנוע, רק שלא יישע עצמו יותר מדי, כמו כתב הליכות עולם. אדם שצריך לנקביו אם הוא לא יכול מחמת שיש לו עצירות, כן, מה יעשה? הגמרא מסרת ברכות נותנת רעיון. זאת אומרת, ילך 400 איזה שתי מטר וישב, ושוב ילך 400 וישב, ככה יעשה עשרה פעמים, כן? או שילך 105 מטר וישב ויחזור ארבע פעמים. קח את הברכות, וברכות ככה הגמר מביאה. יש כאלה אומרים, טוב שיוכל תמרים שזיפים, כן? שהם גורמים ל ל ל ל ל למערכת, שירד הדברים יותר מהר. כתב הגמרא בגיטין, תענית, לאכול תמרים וכולי. טוב, אז זה הדרך. חזק וברוך רבותיי.